אז ערב טוב לכולם, עוד שיעור יהדות והורות בזום, זה כל פעם כזה הזוי לי שאנחנו יושבות ככה, אבל טוב שיש את זה, כי אחרת בכלל לא היה לנו כלום. אז אנחנו עוד שיעור יהדות והורות לקראת שבועות, ועם קישור לפרשת נשא, כי אי אפשר להתעלם מפרשת השבוע לגמרי, ולשיעור קראתי נמוך זה לגמרי גבוה, ואני רוצה שאנחנו נסתכל על השאלה למה התורה ניתנה דווקא במדבר ולמה דווקא על הר במדבר, כאילו אם במדבר אז למה על הר, זה כאילו אחד סותר את השני, כי המדבר זה נמוך והר זה גבוה, ואיך זה קשור לזוגיות שלנו, מה אנחנו יכולים לקחת מזה לגבי הזוגיות שלנו. אז אנחנו בעצם עכשיו נמצאים במאה מטרים האחרונים של המסע שיצאנו אליו ביציאת מצרים, בפסח. התחלנו את המסע של יציאת מצרים, יצאנו למדבר, ואנחנו במסע של שבעה שבועות, של כמו שבעה ימים של חול המועד, שבעה שבועות שמקבילים, עד לשבועות שנקרא גם עצרת, כמו בסוכות, שהיום השמיני של החג נקרא עצרת. אז כאן יש לנו שבעה שבועות של מסע שעשינו, של שבעה שבועות לעבודה על המידות, הכנה למתן תורה, שיהיה לנו השנה ביום שישי, זה שבועות, חג מתן תורה, וב בסיוון. אז תמיד יודעים שכשרצים או עושים מסע או מה שזה לא יהיה, תמיד המאה מטרים האחרונים הם הכי קשים. בסוף כבר עייפים, רואים כבר את הסוף, כבר אין כוח, הרגליים עייפות, אז רוצים לנוח כבר. ודווקא המאה מטרים האחרונים אלא המאה מטרים שצריכים לשים בהם הכי הרבה אנרגיה כדי להגיע לסוף. ולמאה מטרים האחרונים האלה שאנחנו נמצאים בהם יש שם, קוראים להם שלושת ימי ההגבלה. שבעצם אלה שלושה הימים שבני ישראל התבקשו להגביל את עצמם מהמילה גבול ולהכין את עצמם לקבלת התורה. כתוב ככה בספר שמות. ויאמר השם אל משה, לך אל העם וקידשתם היום ומחר, וכבסו שמלותם, והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני, והגבלת את העם סביב לאמור, ישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת. לא תיגע בו יד, כי סקול יסקל או ירו יירה, אם בהמה, אם איש לא יחיה, במשוך היובל הם היעלו בהר. וירד משה מן ההר אל העם ויקדש את העם ויחבסו סמלותיו, ויאמר אל העם, היו נכונים לשלושת ימים ואל תיגשו אל אישה. זאת אומרת, הוא אומר, אנחנו מגבילים את ההר ואנחנו מגבילים גם אתכם. זאת אומרת, ההגבלה היא לא רק הגבלה פיזית של המקום, אלא גם הגבלה פנימית לא לגשת לאישה. זאת אומרת, כל אחד להתקדש עם עצמו. כל אחד להישאר בתוך הגבולות של עצמו ולעשות עם עצמו הכנה, רחיצה, רחיצת הבגדים, רחיצת הגוף, להתכונן ליום המאוד מאוד קדוש הזה שבו הקדוש ברוך הוא הולך לרדת על הר סיני ולתת לנו את התורה במעמד של מיליוני איש. הרעיון הזה של הגבלה הוא קצת זר לדורות האחרונים, לתקופה הזאת שאנחנו חיים בה. אנחנו חיים בתקופה שהכל מותר, כמעט הכל מותר. רגע, מישהו רוצה פה להיכנס שנייה? אוקיי, אנחנו חיים בתקופה שבה כאילו הכל מותר, אפשר הכל, איפה שרוצים, מתי שרוצים, כמה שרוצים. אני רואה את זה המון באופן שבו בונים היום בתים. היום המטבח פתוח לכל הבית, מה שפעם לא היה. המטבח פתוח גם כל הזמן, כל הזמן נכנסים למטבח, כל הזמן אוכלים. אין את הארוחות המסודרות האלה של פעם, שהיו שעות מאוד מסודרות לארוחה, והיו מתיישבים ליד השולחן עם המון... הייתה התייחסות אחרת, היו גבולות לדברים. זה לא היה מין רכבת כזאת של מטבח פתוח כל היום. למשל, אני נותן דוגמה לגבי אוכל.
אבל דווקא לגבי אוכל, אם מסתכלים על זה, היום מסתכלים על דברים, אנשים אוכלים בכל מקום ובכל מצב, אוכלים באוטובוס, אוכלים במכונית, אוכלים בנסיעה, אוכלים בהליכה, מול המחשב, על הספה, מול הטלוויזיה, זאת אומרת, יש מין פריצת גבולות כזה, אין שום דבר תחום יותר בגבול, וזה רק אנלוגיה למה שבאמת קורה לנו בסביב. לגבי האוכל גם אנחנו רואים טונות של תוכניות בישול, השחתה של כמויות אדירות של מזון, שאני כל פעם מחדש מתחלחלת, כי אני זוכרת את הסיפורים על הקליפות של התפוחי האדמה, שפעם היו עושים מרק, כי לא היה מה לאכול. אז החוסר גבולות כזה, החוסר הגבלה הזה, באה התורה ואומרת לנו, לא, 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 זה לא המצב הנכון. יש מקומות, יש דברים שצריך להגביל אותם. צריכים לשים להם גבול. אי אפשר שהכל יהיה פרוץ. התורה אומרת עכשיו, זה הזמן של ההגבלות. צריך לעשות הגבלה. ואי אפשר... אי אפשר להישאר עם הקונספט הזה של הכל פרוץ והגבולות פרוצות. אין שום דבר שהוא מוסתר, אין שום דבר שהוא לא גלוי וצריך לגלות אותו ולכן הוא מעניין. אין משהו מוצנע. הכל פרוץ לכולם ושייך לכולם. וזו תחושה לפעמים קשה של מצד אחד אנשים כאילו פרצו את הגבולות, ומצד שני, עם כל זה שהגבולות פרוצים, אנחנו רואים שאנשים נורא בודדים. לעומת פעם, שהיו דברים היו יותר מוגבלים ויותר מוגדרים, והיה הרבה יותר קרבה בין אנשים. ועכשיו הכל פרוץ, ואף אחד לא עם אף אחד. גם אנחנו לא ביחד. זה כאילו בכאילו אנחנו ביחד, אבל אנחנו לא ביחד. אז אנחנו צריכים להבין שהעולם שאנחנו בו חיים לא בנוי בצורה של בלי גבולות, הוא כן בנוי בצורה של גבולות, הוא בנוי בצורה של הגבלות, הוא בנוי בצורה של יש חושך ויש אור, יש טוב ויש רע, יש בסדר ולא בסדר, יש גבולות, יש דברים שמפרידים בין דברים, זה לא משמש אחד גדול שבו הכל מותר. איש ואישה שייכים אחד לשני ולא שייכים לכולם, היא לא שייכת לכולם, היא שייכת לו. והוא לא שייך לכולן, הוא שייך לה. והם צריכים להיות שייכים אחד לשני. ועם כל זה, התורה מגבילה. והיא אומרת, יש זמנים שעם כל זה שאתם שייכים אחד לשני, אתם מוגבלים, אתם לא יכולים לגשת אחד לשני. וזה אחד הדברים הכי גאוניים שיש לתורה לשמירה על הזוגיות. דווקא ההגבלה הזאת יוצרת געגוע מאוד גדול אחד לשני, שבאמת המפגש המחודש הזה בכל פעם מחדש הוא מאוד מרגש ומזכיר את ההתחלה כמו שהיה פעם בהתחלה. כתוב בתלמוד במסכת נידה, כתוב מפני מה אמרה תורה נידה לשבעה ימים. בשביל מה התורה אמרה שאישה צריכה להיות נידה שבעה ימים? מה הביג דיל? כאילו מה הקטע? מעבר לעניין הזה של אדם, היא לא מדממת שבעה ימים, שמה היא צריכה להיות נידה שבעה ימים? ויונה הגמרא, מפני שרגיל וקץ בה, כשהגבר מתרגל למשהו שיש לו כל הזמן, נמאס לו מזה. זה כמו שעוגה, שרוצים עוגה ואוכלים חתיכת עוגה, זה נורא טעים, אבל אם נותנים לכם כל יום עוגה, בסוף לא באה לעוגה הזאת יותר, רוצים משהו אחר, זה נמאס. אז מפני שרגיל וקץ בה, אמרה התורה, תהה טמאה שבעה ימים, כדי שתהה חביבה על בעלה, כשעת כניסתה לחופה. שהגעגוע אחד לשני יהיה כזה כל פעם מחדש, כמו בזמן החתונה. זאת אומרת, צריכים את המרחק, את הריחוק, את ההגבלה, כדי שכשמתקרבים עוד פעם מחדש, תהיה את ההתרגשות ותחושת ההתחדשות הזאת, שאי אפשר שתהיה אותה, אם אין את הריחוק הזה. זאת אומרת, הריחוק הזה הוא כדי שהקרבה תהיה קרבה טובה יותר. אם נמצאים קרוב כל הזמן, זה מתחיל להימאס. צריך קצת להתרחק ולהתגעגע כדי שהמפגש, יהיה כמו חדש ויכניס לתוך הקשר חידוש שאין באופן טבעי, כי זה לא חדש, זה כבר נשואים 20 שנה, מה חדש בזה? אז זה חדש בזה כשמתגעגעים, זה חדש כשמגבילים, זה חדש כשיש גבול. אז למה צריך להגביל את ההר? מאותה סיבה,
כי בשעת מתן תורה הקדוש ברוך הוא הולך לרדת על ההר, והקדוש ברוך הוא זה הכי קדוש שיש. וכבר דיברנו על זה שקדוש בעברית זה לא הולי, כמו תרגום לאנגלית, זה לא כזה קדוש, אלא קדוש זה במובן של מובדל ונפרד, משהו שהוא נפרד מדבר אחר. כתוב בתהילים, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, כאילו אתה רחוק, אתה קדוש, אתה מובדל, אתה לא חלק, אתה לא פה איתנו, אתה יושב באיזשהו מקום מופרד מאיתנו, כדי שאנחנו נוכל להתפלל עליך ולהלל אותך. אז העניין של הקדושה זה מקום של שימת חיץ, של שימת גבול בין דבר לדבר. דיברנו על זה בפרשות הקודמות, שדיברנו על הקדושה של עם ישראל לעומת העמים, ודיברנו על זה שהכהנים, שבט לוי קדוש בתוך עם ישראל, מובדל מעם ישראל, ובתוך שבט לוי הכהנים קדושים, מובדלים מתוך שבט לוי, ובתוך הכהנים יש מובדל קדוש יותר, הכהן הגדול. זאת אומרת, יש עניין של קדושה עולה, לא מבחינת אסור לגעת בך, כזה קדוש, אלא קדוש מבחינת ההבדל. יש הגבלה, יש הבדל בין התפקיד של זה לתפקיד הזה. כמו שעם ישראל קדוש בין העמים, ככה בתוך עם ישראל שבט הלוי, שבט הלוויים, שזה גם הכהנים, קדושים מובדלים מעם ישראל. הראיה שהם לא קיבלו מחלה. לא קיבלו נחלה בארץ ישראל, הם אחרים, הם מובדלים, יש להם תפקיד אחר בתוך עם ישראל. אז למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא בהר סיני? יש מדרש מקסים על תהילים, על מזמור סמכת בתהילים, שבו מסופר למה דווקא הר סיני נבחר להיות ההר שבו תינתן התורה. וככה כתוב, רבי נתן אומר, כיוון שביקש הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, בא כרמל מאספמיה, אספמיה זה ספרד, הכוונה לספרד, שנייה, אבא, אני לא יודעת איפה את, אבל תשימי מיוט על הזה שלך, כי שומעים אותך הרבה. בא כרמל מאספמיה, זה מספרד, ותבור מבית אלים, זה שנאמר בקבלה, חי אני נאום המלך אדוני צבאות שמו, כי כתבור בערים וכרמל בים יבוא. מספרים שבאו שני הערים. וזה אומר, נקראתי הר תבור, יש לי שם, עליי נאה שתשרה השכינה, לפי שאני גבוה מכל הערים, ולא ירדו עליי מי המבול. בא הר תבור ואמר לקדוש ברוך הוא, מתאים שעליי תנתן התורה, כי אני הכי גבוה מכל הערים, ועליי לא ירד המבול, אני הייתי, לא חטאתי ולכן לא ירד עליי מבול. אני קדוש, אני נבדל, מגיע לי. וזה שנקרא הר כרמל בא ואומר, עליי נאה שתינתן שכינה, לפי שאני נתמצאתי בתווך ועליי עברו את הים. זאת אומרת, אני חלק מהמעבר של עם ישראל לארץ ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא לשניהם, כבר נפסלתם לפניי. למה? בגבוהות שיש בכם. אתם גבוהים, אבל אתם גבוהים בלב. גבוהי לב, יש לכם גאווה. ומכיוון שיש בכם גאווה, אתם פסולים בעיניי. הגבוהות הזאת שלכם פוסלת אתכם בעיניי, מכיוון שאתם יהירים מדי. אתם גאוותנים מדי, ולי לא מתאים הגאווה הזאת. לא מתאים לי הגובה לב הזה, אני לא רוצה את זה. אין רצוני אלא בסיני, בהר סיני, לפי שהוא שפל מכולכם, שנאמר, מרום וקדוש אשכון, ודקה ושפל רוח. אני רוצה במקום שיש שפלות רוח, לא גבהות לב. וכתוב, כי רם השם ושפל יראה וגבוה ממרחק ידע. מה זה אומר? זה אומר, אלקוט שמעוני מסביר לנו, למה הכוונה שהוא רוצה הר שפל ולא הר שפל ולא הר גבוה, למה הפסוק מתכוון? הוא בא ואומר אלקוט שמעוני, בוא וראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בני בשר ודם. יש הבדל בין הקדוש ברוך הוא לבשר ודם. בשר ודם גבוה רואה את הגבוה. בני אדם שנמצאים במקום גבוה רואים רק את מי שבגובה שלהם, הם לא מתייחסים למי שמתחתם, הם לא רואים את אלה שמתחתם.
ואין הגבוה רואה את השפל. קשה לבן אדם להתייחס למי שנמצא מתחתיו. וזה ידוע, אנחנו יודעים את זה שזה קשה. לכן אנשים שנמצאים בעמדת סמכות, יש להם הרבה מאוד כוח בידיים, כי העמדה הזאת מגיעה עם הרבה כוח. כי אנשים יש להם נטייה להעריץ משהו שנמצא מעליהם, ולרצות להתנחמד למשהו שנמצא מעליהם, ואנשים שנמצאים בעמדה סמכותית יכולים גם לעשות לזה אביוז, למקום שהם נמצאים בו. אז הוא בא ואומר, הקדוש ברוך הוא לא כמו בני אדם, הוא רואה את הגבוה והוא רואה גם את השפל, שנאמר כי רם השם ושפל יראה וגבוה ממרחק ידע. מה זה אומר? אמר רבי אלעזר, כל אדם שיש בו גסות הרוח, שכינה מייללת עליו, שנאמר וגבוה ממרחק ידע. הוא לא אוהב גאוותנות הקדוש ברוך הוא, הוא לא אוהב זכיחות דעת וגבהות לב. כי למה? כי הגאווה יש לה נטייה להביא להשחתה מוסרית, לנפילה מוסרית. למה? כי כשבן אדם מרגיש את עצמו גבוה מעל כולם, אז הוא מחשיב את עצמו מעל יותר מאחרים, וכשבן אדם מחשיב את עצמו יותר מאחרים, יש לו סיכוי יותר גדול לפגוע בהם. מכיוון שהוא יותר חשוב, אז גם אם הוא לא מתכוון לזה, יש לו סיכוי לפגוע יותר בבני אדם אחרים. אז אם כבר אנחנו מדברים על להגביה מישהו, תגביה את עצמך ולא על חשבון מישהו אחר. אוקיי? הקדוש ברוך אומר, אני לא רוצה את התכונה הזאת בבני אדם, ולכן אני בחרתי את ההר הכי שפל. את ההר לא הכי נמוך בהכרח, אבל את ההר הלא גאוותן. בחרתי הר שהוא לא גאוותן לרדת עליו. דווקא אני עם כל הקדושה שלי יורד על ההר לכאורה הכי פשוט. לא על התבור היפהפה, הסימטרי והמקסים, ולא על הר כרמל המדהים, כן, שנמצא מול הים. אני יורד על איזה הר כאילו לא חשוב במדבר, אבל החשיבות שלו הוא בזה שהוא צנוע. החשיבות שלו הוא בזה שהוא שפל רוח. לא שהוא לא מכיר בחשיבות של עצמו, הוא פשוט לא מתגאה על אחרים. הוא לא בא ואומר, אני יותר ממישהו אחר. אז אם כבר להגביה, תגביה את עצמך. יש סיפור מקסים שאני נורא אוהבת על האדמור הרביעי מחבד, אדמור מערש, זה רבי שמואל שניאורסון, הוא היה האדמור הרביעי והיו לו שני ילדים. האח הגדול, קוראים לו הרזה, שזה ראשי תיבות של רבי זלמן אהרון שניאורסון, ואח קטן שקוראים לו הרשב, רבי שלום דוב בר, שהוא יהיה האדמור החמישי של שושלת חב"ד. דווקא הקטן, הנה עוד הפעם, הקטן, הנמוך, יהיה זה שירש את חסידות חב"ד. אצל מישהו המיקרופון מדבר ועושה לנו רעש. אז שני האחים שיחקו בחצר, שני האחים האלה, והרשב, האח הקטן, מתחיל לבכות. אז כשהוא שמע את זה, האדמור המערש, הוא מהר יצא החוצה לראות מה קרה, למה הוא בוכה. אז הוא אומר, הרזה, האח הגדול יותר, אמר, אני יותר מבוגר ממנו, מהחצעיר שלי, אבל הוא יותר גבוה ממני, וזה לא הוגן. אז הכנסתי אותו לבור כדי שנהיה שווים בגובה. האח הגדול לא מצא חן בעיניו שהאח הקטן שלו יותר גבוה ממנו. אז הוא אמר, אני אכפור בור, אני אשים אותו בבור, ואז אנחנו נהיה שווים בגובה, וככה אני לא ארגיש שהאח הקטן שלי יותר גבוה ממני. אז האבא שלו, האדמור הרביעי של חב"ד, אמר לו, ככה לא מתנהגים. אם אתה רוצה להיות גבוה, תיקח כיסא ותעמוד עליו. אם תגביה את עצמך, לא תצטרך להשפיל מישהו אחר כדי להיות יותר גבוה ממנו. וזה הרעיון בעצם של שפלות רוח וגבהות קומה. כאילו בן אדם יכול להיות כאילו בעל קומה, בעל שיעור מבחינה מוסרית, אבל הוא לא חייב להיות גבוה בזה שהוא מנמיך מישהו אחר. אלא הוא מכיר בערך עצמו לא על ידי זה שהוא צריך להשפיל מישהו אחר. בן אדם לא צריך להיות, להרגיש חשוב בזה שהוא גורם למישהו אחר להיות לא חשוב. כמו עם שני הילדים האלה. אז התורה אומרת לנו, גאווה זה אאוט, אנחנו לא בעניין גאווה. ויחד עם זה, בסתירה מוחלטת, הפרשה
שלנו, פרשת נשא, פותחת במילים האלה. נשא את ראש בני גרשום, גם הם, לבית אבותם, למשפחותם. גם הפרשה הקודמת התחילה עם נשא, וגם עכשיו אנחנו מדברים על נשא עוד הפעם. אתה מדבר איתי על מתן תורה במדבר, על הר שפל צמרת, כן, שפל רוח, לא גאוותן, ומצד שני אתה אומר נשא, כן, להרים את הראש זה להתגאות. אז מה, איך זה עומד אחד מול השני? אז יש כאן, מעבר לעניין של ההתפקדות, המילה הספציפית הזאת, הנשא הזה שמשתמשים בה, זה להרים את הראש, אוקיי, להכיר בך בחשיבות, כן? בוא אני ארים לך מישהו שהוא מרגיש לו טוב, אז מרימים לו את הסנטר, בוא נרים לך את הראש שתרגיש טוב. רבנו בחיי מסביר בתחילת פרשת במדבר, שאו את ראש, אמר הקדוש ברוך הוא, לא חייבבתי אומה יותר מכם, לפיכך נתתי לכם תלוי ראש, כאילו עשיתי אתכם שתהיו מעל כולם, הרמתי אתכם מעל כולם. כשם שיש לי תלוי ראש על כל באי העולם, שנאמר לך השם הממלכה והמתנשא לכל הראש. הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא מורה מכולם, מתנשא מעל כולם, ולכן כתוב, וירם קרן לעמו, את העם שלו הוא נושא, הוא מרים, ונתנך אדוני אלוהיך העליון על כל גוי הארץ. את הקדוש ברוך הוא בתוך מעשה הבריאה מראש עשה את זה, שאנחנו נהיה מורמים מעל כולם. אבל מורמים מעל כולם לא מכיוון שאנחנו אמורים להתגאות על כולם, אלא מכיוון שיש לנו תפקיד אחר משל כולם. כמו שאמרנו, לכהנים, לשבט לוי, בתוך עם ישראל הם מורמים מעל כולם בגלל התפקיד שלהם. אין להם נחלה משלהם, הם תלויים בעם ישראל למחיה שלהם, אבל הם עובדים את הקדוש ברוך הוא בתוך בית המקדש. אותו דבר, עם ישראל מורם מעל שאר העמים, מובדל מעל שאר העמים בגלל התפקיד שיש לו בעולם הזה. אז זה עומד כאילו בסתירה איך הקדוש ברוך הוא מצד אחד מתאב גאווה, וכן, שמרימים את הראש וגובה לב, מצד שני הוא אומר שאו ראש, תרימו את הראש. אז איך זה עומד אחד? אז אנחנו צריכים להבין שזה לא סותר אחד את השני. יש הבדל בין בן אדם שמכיר בערך עצמו לבין בן אדם שמתנשא על בן אדם אחר. זה לא צביעות או מוסר כפול, זה פשוט שני מושגים שונים. אוקיי? זה ברור לכם? שני מושגים השונים? אוקיי. אדם יכול להכיר בערך של עצמו בלי להתגאות. כמו שהקדוש ברוך הוא קירם השם ושפל יראה. הוא יכול להכיר את עצמו, לראות מאיפה הוא, אבל עדיין לא להתגאות על מישהו אחר, אלא לבוא משם ולעזור לבן אדם אחר לקום, כן, מהמקום שבו הוא נמצא, כי יש לו את הכוח לעשות את זה, כי הוא נמצא במקום יותר גבוה. בעצם רק מישהו במצב של רוממות מתוך הכרה בערך עצמו, יכול להתייחס למישהו אחר כאל שווה ערך, מבחינת הערך, ולבוא אליו ממקום של שוויון, לא ממקום של אני מעליך. ובאמת אנחנו רואים את זה שבדרך כלל אנשים שיש להם ערך עצמי גבוה הם אנשים שאין להם בכלל צורך להתגאות על אנשים אחרים, הם לא מחפשים את זה. מי שיש להם את הנטייה הזאת להקטין אחרים כדי להרגיש חשובים וגדולים, אלה דווקא אנשים עם חוסר ביטחון עצמי, אנשים שלא מכירים בערך עצמם, אנשים שרוצים להרגיש גדולים, חשובים וחזקים, אבל מתוך עצמם אין להם את זה, אז הם מוצאים את הדרך לעשות את זה על ידי זה שהם מקטינים בן אדם אחר. ואנחנו כולנו מכירים את התופעה, וגם כולנו חוטאים בזה כי כולנו בני אדם. ולכן זה, יש עוד פעם, אנחנו במסע הזה של לעבוד על העניין הזה, גם על העניין הזה. אז התורה רוצה להדגיש לנו שהשפלות הזאת, במובן של הענווה, זאת תכונה שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מחבב. אחרי הכל הוא הרי בחר במשה רבנו מכל בני תמותה להיות זה שהוא מדבר איתו פנים אל פנים. כתוב, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו השם פנים אל פנים. זאת אומרת, האמת היא זה לא פנים אל פנים כמו שאנחנו חושבים, כי אנחנו יודעים שעל הקדוש ברוך הוא אין לו צורה ואין לו דמות הגוף ואין לו גוף. אבל זה מטאפורי לעניין הזה שבעצם משה היה היחידי שבאמת הגיע להם, ישב עם הקדוש ברוך הוא 40 יום ולמד מפיו תורה, כי אין לו פה גם, אבל לא משנה. למד, היה איתו בחברותה, למד איתו בחברותה. אנחנו יודעים הרי שהוא לא באמת ראה את הקדוש ברוך הוא, כי בספר שמות, כשמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא,
ויאמר הראני נא את כבודך, הקדוש ברוך הוא אמר לו אי אפשר, לא תוכל לראות את פניי כי לא יראני האדם וחי. אין דבר כזה שאפשר לראות את הקדוש ברוך הוא בזמן שחיים. אז למה הוא זכה לזה? דווקא משה רבנו, כתוב, והאיש משה ענב מכל אדם אשר על פני האדמה. הענבה שבו היא זו שבעצם נתנה לו את המקום הזה, להיות הנביא הזה שלא קם עוד אחד כמוהו בישראל. וזה מסביר לנו בעצם גם את הבחירה של הקדוש ברוך הוא במדבר. למה דווקא במדבר הקדוש ברוך הוא בחר לתת לעם ישראל את התורה? כי אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים במדבר כבר לכל אורך ספר שמות ולכל אורך ספר ויקרא, ודווקא עכשיו אנחנו נמצאים בספר שגורים לו במדבר. חומה שלם שהשם שלו הוא במדבר. למה יש חשיבות כזאת למדבר שהקדישו לו לא רק פרשה אלא ספר שלם לשם שלו? בגלל תכונת הענבה של המדבר. הרב יובל כהן אשרוב אומר שצריכים לראות שבעצם כל הדברים הגדולים שקרו לעם ישראל, שבעצם עשו את עם ישראל, התרחשו במדבר. אני רק אומרת לכם שעוד 10 דקות הוא יזרוק אותנו כנראה, ואם כן, ואם זה יתנתק לנו, אז אנחנו פשוט נחזור ונתחבר. יהיה לנו הפסקה קלה, אבל אנחנו נחזור ונתחבר. יצירת עם ישראל קרתה במדבר, כן? עם ישראל נהיה עם במדבר. הנבואות של משה רבנו היו במדבר, מתן תורה במדבר. כל הדברים שהם המהות, הם לב ליבו של העם היהודי, קרו במדבר. ואנחנו יודעים שהתורה ניתנה במדבר בגלל הקטע של הענבה של המדבר. למה? כי רק מי שיכול לעשות את עצמו הפקר, כמו שהמדבר הוא הפקר, כל אחד יכול לבוא למדבר, כן? אין אחד שלא יכול לבוא למדבר. המדבר פתוח לכולם, הוא לא בוחל באף אחד. וכל אחד שנותן לעצמו שידרכו עליו, כמו שהמדבר נותן שידרכו עליו, רק הוא באמת יש לו את האפשרות לקבל את התורה, להיות כלי שיכול להחזיק את התורה. ולמה? כתוב במדרש רבה, וידבר השם אל משה במדבר סיני, על הפסוק הזה, אלא כל מי שאינו עושה עצמו כמדבר הפקר, אינו יכול לקנות את חוכמת התורה. ולכך נאמר במדבר סיני, דווקא שם במדבר סיני. והרבי מלובביץ' מוסיף שבמעגל השנה פרשת במדבר בדרך כלל תמיד נקראת לפני חג השבועות, מפני שתמיד לפני חג השבועות אנחנו חווים עוד הפעם במעגל השנה את החוויה הרוחנית שהייתה אז בימים ההם בזמן הזה. שהרי ברוחניות התורה ניתנת מחדש כל שנה בחג השבועות מבחינה רוחנית. ולכן חייבים להסב את תשומת הלב לעובדה שהתורה לא ניתנה במקום יישוב אלא במדבר. והרבי מלובביץ' אומר שני דברים צריכים להבין מהמסר הזה. אחד, שדברי התורה צריכים להתקבל ולהיקלט ללא שום דעות קדומות או מניעים זרים. כמו שהמדבר הוא שממה מוחלטת, כך צריכה להיות גם הקרקע של הבן אדם, שעליה נקלטים הדברים שהוא לומד בתורה. הראש צריך להיות נקי מההשפעה של אנשים אחרים, כדי שאפשר יהיה באמת לקלוט את זה ממקום נקי. ברגע שזה מגיע כבר ממקום שיש בו סלעים ואבנים וצמחים וכל מיני דברים, אז זה כבר לא יכול, כי יש שם דברים שתופסים מקום. הקרקע צריכה להיות כשרה, לקלוט כל דבר. ואנחנו יודעים שמדבר רק נראה כאילו הוא לא יכול לפרוח, כי כשעם ישראל חזר לארץ ישראל, הרי הנגב שהיה מדבר היום פורח, שפעם לא פרח. מלא גידולים יש בנגב, חורשות שלמות, גידולים של ירקות, דברים שמעולם לא היו. זה מדבר, איך גודלים דברים במדבר? הוא יכול, עם החומרים הנכונים בזמן הנכון הוא יכול. וגם בן אדם צריך באותו אופן. זה קרקע דווקא פוריה, הקרקע של המדבר. והדבר השני שהוא אומר, זה חובה להפוך כל מדבר רוחני למקום יישוב רוחני לבני אדם. הוא אומר שזה, הרבים לא יודעים שזה עיקרון יסודי ביהדות. לא רק שהתורה מגיעה לכל מקום, גם לאלה שמאוד רחוקים ממנה, מה שהוא קורא, מה שהוא מגדיר מדבר רוחני, אנשים שמאוד רחוקים מהתורה, כאילו במדבר רוחני, עוד לא צמח שם כלום, עוד לא נזרע שם כלום.
אבל יותר מכך, חובה להגיע עם התורה לכל יהודי וליישב כמו לשממה רוחנית. זאת אומרת, כמו שהפרחנו את הנגב, ככה צריך להפריח כל שממה רוחנית במובן הרוחני שלה. שלא יישאר יהודי שהרוחניות שלו נשארת מדברית תמיד, אלא להתייחס לזה, להפוך את זה למקום יישוב, כן לשתול שם, כן לעשות שם. אבל עדיין, למה חומה שלם מדבר, ולמה דווקא במדבר את התורה? אז המדרש במדבר הבא נותן לנו עוד זווית. מדוע ניתנה התורה במדבר? כתוב, וידבר השם אל משה במדבר סיני. למה במדבר סיני? מכאן שנו חכמים, בג' דברים, בשלושה דברים, ניתנה התורה. באש ובמים ובמדבר. באש מניין, כתוב, וההר סיני אשן כולו, אין אשן בלי אש, אנחנו יודעים שהיה שם אש. ובמים מניין, שנאמר, גם שמיים נטפו, גם אבים נטפו מים, גם על מעמד הר סיני. ובמדבר מניין, וידבר השם אל משה במדבר סיני. ולמה ניתנה בג' הדברים האלה, למה דווקא בשלוש הדברים האלה זה נבחר? אלא מה אלו חינם לכל באי העולם, כך גם דברי התורה הם חינם, שנאמר, הוי כל צמא לכו למים. מה הוא בא ואומר בעצם המדרש? גם המים ניתנים חינם, יורדים מהשמיים לכולם באותו אופן, אש זמינה לכל מי שרוצה שיהיה לו אש, אותו דבר גם התורה, התורה זמינה לכולם, מי שרוצה יבוא ויקח. על פי המדרש הזה אנחנו מבינים שהתורה היא גם כמו מדבר, כל דכפין ייתה וילמד, כאילו מי שרוצה פשוט שילך לשם ויקח, זה שמה זמין לכל מי שרוצה, זה לא שייך לאף אחד, זה לא נמצא בנחלה של אף אחד, זה לא נמצא בשטח של אף אחד, זה שם במדבר הפקר, רק לכו ותיקחו את זה. כדי להפנים אותם צריך להפוך את זה להיות חלק מאיתנו. יש פירוש נורא נורא יפה שכתב בחור בשם שוקי גלזמן מאיזה גרעין של לא יודעת מה בדיוק, גם נצאתי את זה באינטרנט. הוא כותב נורא יפה, הוא אומר, האדם נע ונד בין שני כתבים של ויברא אלוקים את האדם בצלמו בצלם אלוקים ברא אותו, שזה מצד אחד, ומצד שני, ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. זאת אומרת, יש כאן בעצם מצד אחד גאווה, כי אנחנו נבראנו בצלמו של הקדוש ברוך הוא, ומצד שני, יש צניעות, שזה ענווה, שאנחנו נבראנו מהאדמה, מאפר, כאילו לא, כאילו משום דבר. אז יש בעצם בתוכנו את שני הכתבים האלה, גם את הגאווה, מושרשת בנו מטבע הבריאה, וגם את הענווה, שניהם קיימים בנו. וכאשר אנחנו באמת רוצים ללמוד את התורה ולאפשר לה מקום בתוכנו, אנחנו צריכים להפקיר את הגאווה, לשים אותה בצד, כי אי אפשר ששניהם יהיו ביחד. הקדוש ברוך הוא מתאב את זה, והוא מראה לנו את זה בבחירה שלו, של על איזה הוא בחר לרדת ואיפה הוא בחר לתת את התורה. הוא אומר לנו בצורה סימבולית מה בעיניו הדבר הנכון, מה בעיניו התכונות הנכונות. אז הוא אומר הבחור הזה שוקי, שהמנת שבן אדם יוכל לקבל את התורה, אם האדם עומד על דעתו והאגו העצמי שלו מכוון אותו, הוא לא במקום של לקבל מאחר. אוקיי? כי אם אני במקום גבוה, אני לא יכולה לקבל ממישהו אחר. למה? כי טבע הדברים של העולם, שדברים יורדים מלמעלה למטה, ולא להפך, לא עולים מלמטה למעלה. דברים יורדים מלמעלה. אז אם מישהו עם האגו שלו במקום גבוה, הוא לא מסוגל מבחינה טכנית, אופרטיבית, לקבל מבן אדם אחר. כי הוא כבר נמצא גבוה. ובן אדם האחר, הוא לא יכול... צריך לרדת אליו, זה לא יכול, זה צריך לרדת, אז אי אפשר אם אנחנו נמצאים במקום גבוה. אז נותן התורה, משה רבנו, הוא זכה למדרגה גבוהה של כאילו ראיית הקדוש ברוך הוא, ועדיין, והאיש משה ענב מאוד מכל אדם על פני האדמה, לכן הייתה לו גם את היכולת לקבל כל כך הרבה תורה, בגלל הענבה הזאת, הייתה לו את היכולת לקבל מלמעלה באמת,
לספוג את הכל, שהגאווה חוסמת ומרחיקה. אז המדבר מלמד אותנו להיות צנועים, להיות ענבים, לא גאוותנים, לא יהירים, ואנחנו צריכים גם להבין מזה שיש כאן מסר בשבילנו בכלל בתוך היחסים שלנו עם הבני זוג שלנו ועם הילדים. אי אפשר לבוא לתוך הקשר, להגיע לבני אדם, אם אנחנו לא מגיעים אליהם ממקום נמוך. כי ברגע שבאים לבן אדם ממקום גבוה, הוא בדרך כלל נסגר, הוא לא מעוניין לקבל. אנשים לא מעוניינים לקבל שבאים אליהם ממקום גבוה. אנשים רוצים לקבל ממקום שהם מרגישים שמכירים בערכם גם כן. אז אנחנו צריכים להבין שכשבאים למישהו ממקום גבוה ובעצם פוגעים לו בערך שלו, אומרים לו כאילו אתה לא מספיק חשוב, בגלל זה אנחנו באים ככה, במין פטרונות כזאת, במין התנשאות כזאת, מה אתה מתנשא עליי, או מה את מתנשאת עליי, מה זה הפטרונייזינג הזה, כן? זה לא נוח להיות שם במקום הזה. אז נמצא במקום של פגיעה בערך, נעלבים. כשמישהו נעלב, אז הערך שלו נפגע, הערך העצמי שלו נפגע. עכשיו אנחנו נגמר לנו הזום, אז אנחנו נסגור אותו ואנחנו נתחיל אותו מחדש, כי הם נותנים לנו רק 40 דקות, אז אנחנו צריכים לעבוד עליהם. אנחנו צריכים לעבוד על זום כדי שאני אוכל להכניס את כולם. ברגע שהם לאט לאט ייכנסו כאן כולם, אני מחכה כאן לכולם שיכנסו בחזרה, ולכן אנחנו, יש לנו רגע שנייה, הפסקה בשיעור. הנה גילי הגיע, נבוא נחכה לעוד כולם שיכנסו. מחכה שכולם ייכנסו מחדש. אני רושמת להם מהקישור, שיכנסו בחזרה מהקישור. אוקיי. בוא נראה איפה אנחנו נכנסנו. אוי, הנה יופי, הנה, אז יש לנו פה ויש לנו פה, יש לנו פה, כולם חזרו? כן, כולם חזרו, נכון? טובה עוד לא חזרה ועדלה עוד לא חזרה, היא בטח עסוקה עם השניצלים, אז היא לא, אולי היא לא שמה לב. אני מחכה שנייה. טוב, אני אמשיך לדבר, טובה בטח תכף תגיע. אז אנחנו מדברים על, בעצם על פגיעה, על פגיעה באגו, על פגיעה בערך, כשבן אדם מגיע ממקום אחר. אז אנחנו, וכשמישהו נפגע, יש לו נטייה לפגוע בחזרה. ובדרך כלל שאנחנו נפגעים ופוגעים בחזרה, נכנסת לפעולה הגאווה שלנו. כי כדי הדרך הכי מהירה לפגוע במישהו זה לגעת לו בנקודות התורפה שלו, כאילו להקטין אותו. ואז אני מיד מרגישה טוב עם עצמי. זאת הנטייה האינסטינקטיבית שלנו, החייתית שלנו, כאילו, של האדמה. מהמקום הזה של האדמה, של האדם שהגענו מהאדמה. אז לכן, אם אנחנו לוקחים את זה בחשבון ונמצאים בתוך המודעות של העניין, ומסוגלים גם אם אנחנו נפגעים לקחת שנייה לעצור ולקחת שנייה אוויר ולהזכיר לעצמנו שזה טבעי וזה נורמלי, אבל אנחנו יכולים, מישהו צריך לעצור את המעגליות, מישהו צריך לעצור את הסבב הזה של הפגיעה אחד בשני, אני אגיד והוא יגיד ואני אגיד והוא יגיד וזה לא נגמר מזה. מישהו צריך להגיד, אוקיי, אני לוקח את המקום הנמוך, אני אקח את המקום הנמוך, כדי שזה יפסיק, כדי שנוכל, בוא נשים גבול, בוא נגביל את המריבה הזאת גם כן. אז כשאנחנו אומרים על הסט, נסו, איך זה מדבר אלינו לזוגיות שלנו, אנחנו יודעים שנישואים בא מהמילה לסט גם כן, השורש מהשורש לסט, שהכוונה היא שאני נושא אותך ואת נושאת אותי. אנחנו נושאים אחד את השני, ולכן אנחנו נשואים, כי אנחנו נושאים אחד את השני. אבל הנסוע הזה כאן הוא לא אני אשא את עצמי, אלא אני אשא אותך. את מה אני אשא? את הכאבים שלך, את הצרכים שלך, את החולשות שלך. אני אחזיק אותם ביד כמו נורה שבירה. אני אשא אותם בכבוד. אני אתייחס לזה בזהירות הראויה. אני אשתדל לפחות להתייחס לזה בזהירות הראויה. אותך. וזה על הסט.
לשאת אותך ולשאת אותך, כן? זה לא נשאתי אותך ולכן את עכשיו שלי ואני יכול לעשות איתך מה שאני רוצה, אלא אני נושא אותך, נשאתי אותך ואני אמשיך לשאת אותך, כי הדבר כל כך עדין וכל כך שביר, וגם אתה. וכך אנחנו נוכל להיות במקום שבו אחד מכבד את הצרכים של השני, ואחד נותן לשני את התחושה של הביטחון שהוא צריך, כי אז אנחנו באמת נושאים אחד את השני. אז יש לנו עכשיו שלושה ימים אחרונים של העבודה הזאת על המידות האלה, כדי שנהיה ראויים, שנהיה כלי לקבל את הכתר הזה של התורה. כתוב בפרקי אבות שאנחנו לומדים אותם בקיץ, שלושה כתרים הם כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות. שניים מהכתרים האלה אלה כתרים שעוברים ביוחסין. כתרים שעוברים ביוחסין זה מלכות וכהונה. או שהקדוש ברוך הוא ממנה מלך, שזה יוחסין של הקדוש ברוך הוא, וכהונה שזה עובר מאבא לבן. בן אדם לא יכול להיות כהן. הוא לא יכול ללמוד להיות כהן אם הוא לא נולד להיות כהן, והוא לא יכול להיות מלך אם הקדוש ברוך הוא לא בוחר בו להיות מלך ולהמליך אותו, למשוך אותו למלך. אבל כתר תורה כל אחד יכול, ממש כתר. ואנחנו עוד הפעם נמצאים בימים האלה של הקורונה ובימים של הסגר, ואנחנו וקורונה, אנחנו יודעים שספרדית זה כמו כתר, מלכות. אז אנחנו מדברים על כתרים, אנחנו רוצים לקשור לעצמנו כתרים, אבל את הכתרים מהסוג שאנחנו רוצים. כתוב, הרמב״ם כותב, בשלושה כתרים נכתרו ישראל, כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות. כתר כהונה זכה בו אהרון, כתר מלכות זכה בו דוד. כתר תורה הרי מונח ועומד ומוכן לכל ישראל, שנאמר, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. את התורה הזאת ציווה לנו משה, והיא מורשה, מסורת, ירושה, לכל קהילת יעקב, לכל בני יעקב, לכולנו עם ירושה. כל מה שצריך זה לבוא ולקחת אותה. אבל צריך לעשות את עצמנו גם כלי שיוכל לקבל אותה. והכלי חייב להיות משהו שיאפשר למשהו להגיע אליו ממקום גבוה, למקום נמוך. זאת אומרת, אם אני שם את עצמי ממקום גבוה, אני מפספסת. כי אני לא אוכל לקבל את הדברים שאמורים לזרום אליי למטה. אז אני צריכה לעבוד על מידת הגאווה. יש כאן עניין של לעבוד על מידת הגאווה, להיות גבוה מבפנים, אבל לא על חשבון אחרים. כדי לקבל את הגבהים העצומים האלה שיש לתורה, אני צריכה להיות במקום נמוך. ואם אני במקום נמוך ומקבלת את הכל, את הגבהים האלה מהתורה, אז בתוך תוכי אני גובהת, אבל אני לא גובהת על חשבון אחרים. אז אנחנו צריכים בעצם בשלושה ימים האחרונים מההגבלה האלה לשים לב לעניין האגו שלנו, לשים לב לעניין הגאווה שלנו. כולנו לוקים בזה, כי אנחנו אנושיים, אנחנו עשויים מאפר, מאדמה, אנחנו עשויים בה מהקוטביות הזאת של מצד אחד בצלם אנוש ומצד שני אפר מהאדמה, ולכן יש בנו את הקוטביות הזאת שמצד אחד גאווה ומצד שני ענווה. אז צריכים לעבוד על זה. והמידות הראשיות הטעונות תיקון הן הגאווה, הכעס, הקנאה והתאווה. גם זה מגיע מפרקי אבות. אז הרב זלמן ברוך מלמד שהגאווה היא הנטייה לעסוק בעצמו, לטפח את מעמדו, להחשיב את עצמו. אדם יכול להתגאות בשכלו ובמעלות רוחניות אחרות שלו, והוא מתנפח מגאווה, והגאווה היא מידה מגונה ביותר. יש גם אנשים שמתגאים בזה שהם צנועים, ומתגאים בזה שהם ענבים, ומתגאים בזה שהם מצטפקים במועט. זאת אומרת, הם בנדמה לי חושבים שהם צנועים, אבל הם לא, כי הם מתגאים בזה כל הזמן. אז אם אתה מתגאה בזה שאני לא צריך את זה ואת זה, ואני לא כמו, אני לא צריך את זה ואת זה, ואני לא צריכה את מה שיש לה, אז את לא באמת צנועה אם את מתגאה בזה. זאת אומרת, הניואנסים של זה הם מאוד דקים, וצריך לשים על זה מאוד מאוד לב. התורה הזהירה מאוד מהגאווה והיא כתבה, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. כשבן אדם מתחיל להיות עסוק בעצמו ובכבוד של עצמו ובמעלות של עצמו, הוא שוכח את העיקר, הוא שוכח שכל מה שיש לו זה לא ממנו. כל מה שיש לו מגיע ממקום אחר, מגיע מהקדוש ברוך הוא שבעצם נתן לו. גם אנשים שהם משיגים בכוחות עצמם דברים, הם צריכים לזכור שאת הכוחות האלה הם גם קיבלו ממישהו. הם אמנם אלה שמשתמשים בהם, אבל מישהו נתן להם את הכוח לעשות את מה שהם עושים.
זה לא מגיע משום מקום, הכוחות האלה. אמרו חכמים, כל אדם שיש בו גסות הרוח, שזה הגאווה, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור בעולם, עד כדי כך. לא מוכן לשכון בכלל בחברתו בעולם הזה, של מישהו שנמצא במקום של גאווה. הוא דוחק את רגלי השכינה, ככה כתוב. חכמים התבטאו באמת בחריפות מאוד גדולה על הגאווה, במשלי כתוב, תאוות השם כל גבל לב, וכתוב גם ממש ככה, וכתוב גם כל אדם שיש בו גסות הרוח ראוי לגודעו כעשירה, עד כדי כך. כאילו זה ממש תכונה מסוכנת מאוד. אומרים למשל על כעס, הם הגדירו כאן על המידות גם כעס. על הכעס כתוב שהכעס מוציא את האדם מן העולם, עד כדי כך שבן אדם שהוא כועס הוא לא הוא עצמו אפילו, הוא מישהו אחר. שנכנסת בו איזשהו רוח שהוא מצליח להגיע לכזה כעס. אז הגאווה אמנם היא לא אקטיבית כזאת כמו הכעס, אבל היא די מגיעה מאותו מקום. כאילו בן אדם אחר משתלט עלינו. את רוצה לשאול משהו, גילי? אני לא שומעת אותך. רגע, רגע, גילי, אני לא שומעת. דברי. כל הזמן כאילו אומרים לילדים, כאילו, I'm proud of you, I'm proud of you, אני גאה בך, אני גאה בך. נכון, נכון. אז איך זה משתה, אז כאילו שומעים את המונח הזה ואת ה... כאילו, נראה לי ששחצנות זה יותר בשלילי וגאווה זה יותר... אני חושבת שכל דבר, לדעתי כל דבר שמגזימים איתו לכל כיוון הוא לא חיובי, ואני חושבת שגם כשאומרים לילדים הרבה אני גאה בך, אז המילה הזאת נהיית באינפלציה והיא כבר אין לה משמעות כל הזמן להגיד אני גאה בך, אני גאה בך, אני גאה בך. לא, לא כל הזמן, אבל אם זו מילה שיש לה קוניטציה כל כך שלילית, אז בכלל לא להגיד אותה או מה. אבל עוד הפעם, אנחנו לא יכולים לקחת ולכרות מהעולם משהו שהוא חלק ממנו. אנחנו רק אומרים שזה צריך להיות במידה הנכונה. להכיר בערך עצמך, להיות גאה בעצמך, לא על חשבון אחרים אבל. כן. תכיר בערך עצמך. אבל ילד שתלוי באישורים האלה מבחוץ אף פעם לא יהיה גאה בעצמו. הוא אף פעם לא יגיע לשם, כי הוא כל הזמן צריך את האישור החיצוני הזה לזה שהוא בסדר. אם הוא לא מקבל את האישור, את ה-approvement, אז הוא לא. אז זאת אומרת, צריכים באמת להיות מאוד מודעים לאינפלציה שיש למילים, להיזהר, לחשוב על המילים שאנחנו מוציאים מהפה, להגיד אותם, אבל במינון מתאים, ובעיקר לעבוד על תכונות שמעודדות ענווה. לעשות דברים שמעודדים ענווה, כמו לעזור לאנשים אחרים, כשילד נגיד עומד בכיתה מול איזה בולי, ולא נכנע לו, ומגן על ילד אחר שמישהו אחר מרביץ לו או מתעלל בו מילולית, על זה צריכים להיות גאים בו. את זה להגדיל. לא על המאייה שהוא קיבל במבחן. זה כל הכבוד לך שעבדת, כל הכבוד לך שהשקעת. זה הרגשה נהדרת שעובדים ומשקיעים ומקבלים תמורה עבוד זה. אבל זה לא עניין של אני גאה ביכולת שלך להתמיד, אני גאה ביכולת שלך להשקיע, אבל לא בציון. את מבינה את ההבדל? כן, אז יש כזה שימוש במילה הזאת, אני חושבת... או שלא הבינו אותה בדיוק שזה עם המשמעות שאת נותנת לה, כי משתמשים בזה הרבה. אוקיי, אז אנחנו... הילדים קטנים, אפילו המורים, אני גאה בך, אני גאה בך על ההתנהגות, על מה שהצגת, זה בשימוש כאילו. נכון, אז עוד הפעם, אני לא אומרת לא להשתמש בזה, אני לא אומרת שזה לא נכון להגיד את זה לילדים, אני רק אומרת... שמן הצד השני צריך לטפח ולהגדיל מעשים שבאמת יש להתגאות בהם, כאילו להרגיש לגביהם טוב, לא רק מה שאני עושה אני לעצמי, כי אני לעצמי, אני לעצמי, אני לעצמי, אני לעצמי, זה גאווה שהיא גאווה הרסנית, היא גם הרסנית עבור הבן אדם, אבל עשייה למען האחר זה כבר משהו אחר. כן, תרגיש טוב עם עצמך שאתה עושה משהו טוב למישהו אחר, זה נהדר, תהיה גאה בעצמך. שיצאת מהגבולות של עצמך ונתת למישהו אחר. זה כן. אוקיי? כן. אוקיי.
אז באמת אם אנחנו מתבוננים על זה, פשוט שמים את זה במודעות ומתחילים להסתכל על זה, בעיקר בעיניים ביקורתיות על עצמנו, לא על אנשים אחרים, אלא בעיקר על התכונה הזאת בעצמנו, כי היא נמצאת שם, ומתחילים להבין איפה נקודות התורפה שלנו עם העניין הזה של הגאווה, אז לאט לאט אפשר להתרחק מהמקום הזה, ולכבוש אותה במובן הזה של לתת לה ביטוי במקומות חיוביים יותר, לא במקומות שהם מעצימים את את האגו, כי אז זה מניע הרסני, שזה מעצים את האגו. שבן אדם מצליח לכבוש את הגאווה של עצמו על עצמו, אז הוא לאט לאט הופך להיות בן אדם אחר שהוא גם לא פגיע, כי הוא לא רגיש לאישורים של הסביבה. הוא מבפנים נהיה מאוד חזק. הוא לא תלוי בכבוד, הוא לא רגיש לכבוד, כי הוא לא זקוק לזה. יש לו את זה מבפנים. וזה באמת מגיעים לי ממקום של, יש לי ערך עצמי עם עצמי, אבל אני מבחינתי כלפי חוץ מאוד שפל, מאוד נמוך. אני לא צריך להתגאות ולהתרומם מעל אנשים אחרים. אז זה בעצם משתחררים כאן מאיזושהי תלות, שהיא מאוד לא נוחה. והאמת היא עושה את האדם הרבה יותר מאושר. happy, לא approved. אז זה גם עושה את הבן אדם מאושר שאתה אומר לו עשית עבודה טובה. אני לא אומרת שלא, אני רק אומרת שצריכים לדעת את המינון של כשמשתמשים בזה. כן, זה חשוב להגיד שעשתה עבודה טובה, וגם להגיד למה במה העבודה הזו טובה, למה את מחשיבה את העבודה הזו טובה. המינון יורד שכל ילד מקבל טרופי במיוחד. מיליון אחוז. אבל כשאת אומרת לילד מבין נגיד ציור הבית, אומרים לה איזה ציור יפה, זה ריק. סתם נתת לו מילית אותה, אני נורא גאה בך לציור, אבל למה את גאה בו על הציור הזה? צריכים להגיד למה. כי נורא יפה הצבעים שהשתמשת, הצבעים עושים לי שמח בלב, משהו שנוגע למהות של הבן אדם ולא רק לקיבלת המדבקה. להעצים אותו מבפנים ולא את החיצוני של זה. לתת לו תעצומות נפש פנימיות. זאת אומרת שהערך הפנימי יהיה גבוה, לא מבחוץ. זה עושה לי נורא טוב שאת אומרת את זה, כי כשאת אומרת על עונש, אז את אומרת, אל תגיד לילד, אני אקח לך את הטלפון, אם אתה תעשה ככה וככה, טוב, אז זה לא שייך. כן, זה לא שייך, אבל זה עושה לי בראש את המילים שלך, את המחשבה שלך. הבנתי. זה מתאים, אני עקבית. אז כן, אז בחיובי ובחיובי. גם עקביות, כמו שאנחנו רואים, זו תכונה שיכולה להיות חיובית ויכולה להיות שלילית, תלוי לגבי מה. כי יש לי הרבה דברים שאני עקבית בהם, שאני יקפוץ, וזה מעצבן, העקביות הזאת של היקת אפוץ. אבל מצד שני, זה יכול להיות תכונה נהדרת שאתה עקבי, ואתה נשאר עם משהו ולא עוזב. אז זה תלוי באיזה הקשר. אז אנחנו צריכים... פועפתי זה מה שהשפיע עליי. נדר. ובגלל זה אני גם נורא אוהבת שקוראים לזה מידות ולא תכונות. כי מידה זה משהו שהוא מדוד. הוא לא זהה אצל כולם. זה מה שנכון אצלך, מה שנכון בשבילך. המידה הספציפית הזאת, נגיד לגבי עקביות, לגבי עקשנות, לגבי גאווה, לגבי ענווה. כל דבר בא במידה. במידה הנכונה לבן אדם הספציפי ולסיטואציה שבה הוא נמצא. אז מידה זה דבר טוב, כי זה גמיש, זה לא דבר קבוע. לכן אני גם אוהבת את זה. אז הר סיני נבחר להיות ההר שעליו ניתנה התורה, ואפילו שהוא הר והוא מורה מאדמת המדבר, הוא עדיין ההר הכי נמוך מבחינת מטרים, והוא גם ההר הכי נמוך לאו דווקא במטרים אלא מבחינת ההתנהגות שלו, שזה מה שבעצם הקדוש ברוך הוא אהב. אז גם הר גבוה יכול להיות צנוע, יכול להיות נמוך. אוקיי? זאת אומרת, הנמיכות שלו היא הגובה העצום שלו. בגלל הנמיכות שלו הוא זכה לכבוד כזה גדול, לקבל את הדבר הכי גבוה שיש בעולם, שזה הקדוש ברוך הוא ירד עליו לתת את התורה לעם ישראל.
אז לא, שלא נבלבלת, שלא נתבלבל בין הדברים. איפה היינו? אוקיי. אז המהר"ל מפראג כותב, ראויים היו ישראל לקבל את התורה במדבר דווקא, כי אדם הוא על שם אדמה. כאשר אין לו תורה, הוא נחשב כמדבר, שאין בו עשב וצמחייה. מפני החיסרון הזה ניתנה לו התורה להשלימו. ואז האדמה מוציאה אילנות וצמחים. מה הוא אומר בעצם? הוא אומר שאדם, עד שלא נשתלת בו התורה, אדם, אני מדבר על האדם, על כל אדם, כן? כי גם לגויים יש שבע מצוות בני נוח. אז בעצם הוא נשאר אדם, הוא נשאר מדבר צחיח. כדי שיתחילו לצמוח בו דברים, הוא צריך לקבל את התורה. שעל ידי זה שנשתלים בו הדברים במדבר, אז זה נעשה אדמה פוריה שיכולה להצמיח אילנות ופרחים. ועוד פעם אני אזכיר את הדוגמה הזאת של הנגב, שזה אין דברים כאלה בעולם. בשיחת שבת לפרשת נשא בשנת תשמ"ם ד', הרבי אמר לגבי זה שהפרשה נקראת תמיד בסמיכות לשבועות, ויש לזה רמז בשם של הפרשה, נשא מלשון התנשאות והרמה, והוא אומר שזה רומז לא לעניין של גבהות לב, אלא שהגבהה הזו היא מגביעה את האדם ממגבלות הבריאה, כן? שיש כל מיני דברים שהם מוגבלים בתוך הטבע, אבל האדם היהודי, אנחנו יודעים שדברים אמרו, אין מזל לישראל, למה? כי ישראל הם מעל הטבע. יש להם יכולת לשנות את הטבע באמצעות תפילות. ואנחנו יודעים את זה שיש לנו את היכולת הזאת. אבל כדי לזכות בתורה, הרבי מלובביץ' ממשיך, מי שלומד תורה צריך לחוש התבטלות בבחינת ונפשי כעפר לכל תהיה, כמו במדבר. ואז הוא זוכה לפתח ליבי בתורתך. זאת אומרת, כדי שהיכולת הזאת לקבל את העלמה, מהלמעלה, את השפע הזה מלמעלה, חייבים להיות ונפשי כאפר תהיה. היכולת הזאת להיות נמוך, היא, באמת, היא אפשרית רק לבן אדם שנמצא גבוה בתוך תוכו. כי רק אז הוא לא זקוק לאישור של אחרים, ולכן הוא יכול להיות במקום הזה. עכשיו, אנחנו נוהגים להמשיל את התורה למים, כי המים גם נשפחים ממקום גבוה למקום נמוך, ואנחנו נוהגים בשבועות לאכול מאכלי חלב. יש כל מיני סיבות ללמה מאכלי חלב. אחד הדברים, נדבר, אני אזכיר אותו היום, זה כתוב בשיר השירים, דבש וחלב תחת לשונך, שזה הכוונה לתורה. ואנחנו חושבים על זה, חלב זה בעצם המזון הראשוני שבן אדם מקבל. תינוק יונק חלב. מזה הוא גדל, הוא מקבל בזה את הכל, את כל מה שהוא צריך כדי לגדול מתינוק חסר ישע לפרות שהולך, מדבר ורץ. כל מה שהוא צריך זה את החלב של אמא שלו. אפשר להעניק, פעם היו מניקים תינוקות עד גיל מאוד מאוחר, וילדים היו גדלים על זה, ממש רק על חלב. זאת אומרת שבעצם החלב נותן לבן אדם את כל מה שהוא צריך כדי לגדול ולצמוח ולהתפתח. וזאת התורה, החלב הזה זאת התורה, חלב ודבש תחת לשונך, משהו זך, משהו נקי, משהו טהור, משהו שמספק לנו מבחינה רוחנית את כל מה שאנחנו צריכים כדי לגדול ולהתפתח. הרצל, הרב הרצל חודר מהידברות אומר שחלב זה ראשי תיבות להגיד בבוקר חסדיך, אני אפילו לא שמתי לב את זה, זה לי היה חדש. ועוד אנקדוטה מעניינת שלמדתי היום, זה שמחלב הרי עושים גבינה, זאת אומרת, חלב יכול, הוא נוזל, שיכול להתגבש למשהו שאפשר לקחת אותו איתך גם ביד, לא דווקא בכלי. זאת אומרת, זה הופך להיות משהו שאפשר להכניס לכיסים, משהו שאפשר לשים בסקית ולקחת איתך, מה שאי אפשר לעשות עם, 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 עם חלב כי הוא נוזלי. אבל רק חלב מבהמות כשרות מתגבש לגבינה. זה פשוט לא להאמין. חלב שהוא לא מבהמה כשרה, אי אפשר לעשות ממנו גבינה. בדוק, מדעית. אני הייתי בהלם, אני הלכתי ובדקתי את זה. אי אפשר. הרבה גבינות שהן נעשות כאילו לא קשרות, הרבה גבינות שהן נעשות לא קשרות, זה בגלל שמוסיפים להם חלב מבהמה קשרה, כדי שזה יעזור לגבש את הגבינה.
אבל חלב לבד מבהמה שהיא לא קשרה, לא מתגבש לגבינה. זאת אומרת, כדי שאנחנו נאכל את התורה הזאת, את החלב הזה שנשפך עלינו מלמעלה בצורה נוזלית, לגבש אותו בתוכנו, אנחנו חייבים שזה יהיה טהור. וזה החלב הזה, זאת התורה. זך נקי, לבן, כמו קלה שלובשת הכל לבן. אז אנחנו נאחל לכולנו שנזכה לקבל את התורה בשמחה ומפנימיות, ושיהיה לנו עלייה פנימית ולא עלייה חיצונית, ושנזכה לענווה ולשפלות של המדבר, שנוכל לקבל כמה שיותר את השפע הזה. אמן. אמן, באמת אמן. אנחנו נקדיש את השיעור קודם כל, אחר כך נשמע את השיעור שלנו שבחרתי. כמו תמיד, כל השיעורים מוקדשים לעילוי נשמת הרבנית אסתר יונגרייז עליה שלום. ובשם כל ישראל השיעור מוקדש לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פייגה ציוויה ואסתר לאה בצילי, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולהבדיל לבריאות טובה בגוף ובנפש, ורפואה שלמה של אמיליה בת אסתר, רון בן בשה, שאל חיים בן דורית, שאל השולה בת זינת, מאיה בת חלי, משה בן שרה, ופזית בת נעמי, בתוך שאר חולי ישראל. עכשיו, השיר שבחרתי היום, המילים, אני לא יודעת איך הם ידברו אליכם, אבל אתם, זה מתקשר לשם של השיעור. נמוך זה לגמרי גבוה, על משקל חופשי זה לגמרי לבד. אז המילים הולכות ככה. 20 ואריאן, אולי אני אתחיל את השיר, כי יש... רגע, אני אעצור אותו. 24 שעות ביממה למדנו עד ואני את כל החוכמה, לא ידענו ללמוד בעל פה שאחד ואחד זה בעצם הרבה. 24 שעות ביממה בנינו חומה של בדידות איומה, אז הלכנו ללמוד כל אחד בנפרד, שחופשי זה בעצם לגמרי לבד.